מוריי ורבותיי, רבי דוד עליו השלום נפטר בספר שמות. שמות, כל ספר שמות זכינו בדבר הכי חשוב בעולם לעם ישראל. מה הוא? שהיה לנו לידר כמו משה רבנו. הוא שעשה בני ישראל לעם אחד כולנו. והשאלה שנשאלה, איך בני ישראל האמינו למשה רבנו שהוא המשיח, שהוא הלידר, שהוא המצל, שהוא הגואל, איך האמינו לו? הרבה זמן לא שמעו ממנו. החכמים אמרו במדרש, באמת לא האמינו לו. עשה הניסים של המתק, הניסים של הצרעת, לא האמינו לו. עד שבאו הסנהדרין כולה, all הסנהדרין come to him, ואמרו שהלכו אצל אישה אחת שהייתה מן הדור הראשון, שהערך הימים, אשר, שרח בת אשר. שאלו אותה, נאמין למשה או לא נאמין למשה? אמר, מה אמר? הוא אמר, עשה לנו את, את המתי נהפך לנחש, מה הוא לא, לא תאמינו לו. עשה ידו מצורעת, לא תאמינו לו. מה אמר עוד? אמר לנו עוד דבר אחד, פקוד אפקוד אלוקים אתכם. הסיסמה הזאת של פקוד אפקוד אתכם אלוקים, זה, היא לבד הייתה יודעת. אמרה להם שהוא הגואל. אז בני ישראל שאלו את משה רבנו, אם אתה גואל, איפה היית כבר, ברחת ממצרים בגיל 20, ואתה עכשיו בן 80, איפה היית עד עכשיו? למה לא באת לכאן להציל אותנו כבר זה הרבה זמן? הנציב אחד מן המפרסים אמר, ענה להם, הלכתי ללמוד איך להיות מנהיג של ישראל. ככה מתרצים, לא תרוצי לי. הוא, הלכתי ללמוד איך להיות המנהיג של בני ישראל. זה משה רבנו. מוריי ורבותיי, רבי דוד, אני זוכר אותו מקטנותי. כאשר הייתי ילד, בכיתה ב' באוסר התורה, היה שם בן אדם אחד, בעל הבית, לא תלמיד חכם. הראש ישיבה שלנו קורא אותו גאון בעלי בתים, ושמו יצחק אלמלח. היה בעל, ביזנסמן, נאמבר וואן, אבל היה אוהב את התורה, הוא פתח אוסר התורה. והוא הלך, באותו זמן, הרבה מן המרוקאים הראשונים הלכו לארץ ללמוד. כמו חכם ציון מפנמה, רבי כהן, הרבה הרבה, ורבי דוד איתם הלך גם כן. הלך ללמוד בישיבה בזמן שהוא קטן, אז יצחק אלמלח הלך לארץ, הוא ביקש שהוא רוצה מחנך למרוקאים. מרוקו היה עיר שאין שום דבר שמייצר לנו. העניות באותו זמן
הייתה, לא היו לנו לא ספרים לא שום דבר. אז הוא הלך והביא אותו. והוא מסר נפשו, רבי דוד, אז היה יכול להיות גאון הדור, כמו רב עובדיה יוסף, כמו כל החכמים שאתם רואים. והוא אמר, על עמי אני יורד, ירד למרוקו, והתחיל לעבוד. מהיום, כאשר בא למרוקו, אני זוכר, היה בחליפה גרין, קובע גרין, כמו הראשונים שהיו. היה כל כך יפה, וכל האנשים אהבו אותו. ואחר כך התחיל בעושה התורה. טוב, למדנו, שלח אנשים לישיבות. עבד תחת רבי לוי, אחד חסיד, לא מכיר מאיזה מקום היה, עבד, חסך אותו לאיראן, עבד תחת רבי, רפאל אבו, עליו אסלם, זכר צדיק וקדוש לברכה, שהיה אבי דין בירושלים. עבד תחת מסיעו אילוז, רבי אילוז, רבי אילוז עבד איתם, אבל הלך לצרפת. עד שבא רבי אהרון מונסוניגו, והוא הביא איתו הרבה אנשים מצרפת, והתחילו לעבוד שם. שם נתגדלה הישיבה, ונפתחו ישיבות, והכל הוא למה, כי היה לו לטוב. רבי דוד, הייתה לו ענבה שלו, איבן, כמה אנשים ביזו אותו בחיים, ואני זוכר, כמה אנשים, אז הוא אמר לו, אכפת. כל מה שאנו עושים, עושים לכבוד התורה. הייתה לו נשמה אשכנזית, לא, הגוף מרוקאי והנשמה אשכנזית, אבל בכל כוחו יומם ולילה, אין מה לדבר. אין אדם אחר בעולם שעבד משה רבינו 40 שנה, או 60 שנה, מוריי ורבותיי. מה שאיבדנו, החודש הזה שנקרא נפטר רבי שרה בחסרה, נפטר רבי עקוב בחסרה, נפטר רבי דוד בחסרה. אנחנו צריכים ממש לעשות קצת תשובה. מי יתחיל לנו תמורתו? ואיפה נפטר בשביל פרשה? פרשה דבר אחד, אומרים, חבל על דאבדין ולא מסתכחים. לא יכולים לשכוח. אבל, כמו שאמרו חכמים, כתוב בפרשה דבחי, וחי יעקב. מה זה דבחי יעקב? צריך לומר, וימות יעקב. מה זה וחי יעקב? אז החכמים אמרו, מה זרעו בחיים, אפו בחיים. רבי דוד לא מת, עוד חי. ואנחנו צריכים לעשות, לא רק פעם אחת הילולה, כל שנה צריכים לעשות לו הזכרה והילולה בזמן הזה. כל שנה, לא רק כל אחד, הוא עשה, מה שלא עשה שום אחד בעולם, ושום מרוקאי בעולם לא עשה כמוהו. ברוך השם, תדעו, אחד מן התלמידים שלו האחרונים, אתם יודעים מי הוא? רבי שלמה עמאר. רבי שלמה עמאר זה תלמיד של רבי דוד. במה? בקזבלנקה, בליסי ישיבה, כי פתחו ישיבות. במרוקו, לישי ישיבה של רבי מסס, והם יצאו משם, ואנחנו שלחנו אותנו ללונדון, אחר כך לקחו את הקשר, היינו מורים, לקחו אותנו לשוויצרלנד,
לאיטליה, לטנג'ר, להיות מורים מוסמך. הוא דאג לא רק לילדים, אלא גם למורים שיהיו מוכשרים לכל דבר. ביראת שמיים ובתורה. רבותיי, מה שאיבדנו זה קשה למצוא. אבל ברוך השם, התורה אומרת, מה הוא? רבי דוד לומד כי זרעו כאן. יש לנו ברוך השם, רבי גד, ממשיך את דרכו, השם יאריך ימיו ושנותיו אותיו ונעימים, ונגיד לכם, שנביא תמורתו אין, וברוך, אבל דבר אחד מנחם אותי. דבר אחד מנחם אותי. הקדוש ברוך הוא שילם לו בסוף חייו, בזמן ששום אחד לא מכיר אותו, עשו לו הלוויה הכי טובה שיש בארץ, וכל הגדולים הלכו לקבורה ולנחם אותו, יהיה רצון שזכות תעמוד לנו, וכל ישראל אמן כן יהי רצון.